אליפות הוויפאוט 2012, עונה שנייה, חברת הנוער אשבל, למחיאות הכפיים שלכם, 3, 2, 1, גו! יש האומרים שנתן הוא אחד המקובלים בפנימייה, הרבה אוהדים, הרבה אוהדות, יש לו לרגלי הספגטי האלה, אל תראו אותו ככה, הרבה כוח גם יש בהם. מיכאל פנטנה, אתה מגיע למקום השני המאוד מכובד, אך כרגע גרסו מגיע למקום הראשון.